המסר הענק שאני רוצה להעביר לכולם זה א', לא לפחד. אני יודעת שזה לא פשוט להפנים דבר כזה, אבל זה אפשרי. להיות באמונה שאנחנו פה ממילא לא לזמן, לא forever, ותחשבו על זה שאנחנו פה באים ל-60, 70, 80 שנה, לא בשביל עוד טיול, לא בשביל עוד בית, לא בשביל עוד סמלה יפה. מה המשמעות שלנו בחיים? ובעיניי משמעות זה אהבת חינם, לעשות טוב, לחזק אנשים אחרים, להיות צינור שמעביר תואר, לחשוב לפני שאנחנו כועסים, ובכלל גם לדעת שכל המחלות, ומחלת הסרטן, אני באמונה שלמה שזה מתחיל, אנחנו יוצרים את המחלה עם הלחצים והכעסים והתסכול, ואנחנו גם יכולים להבריא את עצמנו. והמון אהבת חינם, הכי חשוב.